תתכוננו, ליום מתוק. בואי נאכל לב שוקולד. יום של צחוק. כיף כל כך בגינת הכלבים. ויום של אקשן מדהים עם החברים הכי גיבורים. בואו נעשה את זה. ערוץ דיסני ג'וניור מזמין אתכם לחגיגה של פרקים חדשים, לכבוד סוף החופש הגדול, עם החברים הכי שווים בסביבה. האם כולם מוכנים? חוגגים את סוף החופש הגדול, בקרוב, בערוץ דיסני ג'וניור. תעצמו את העיניים ודמיינו שאתם שם. מוכנים לגלישה הגדולה? יחד איתם מגלים את העולם הפרה-היסטורי. עכשיו תפקחו את העיניים. אהה! ובואו לבלות עם... ג'יינטו והדינוסאורי! בפרקים חדשים. יופי, אני ממש מתרגש. ולעשות חיים משוגעים. ויהיה כיף כל כך! ג'יינטו והדינוסאורי! בפרקים חדשים, שישי בעשרה לחמש. בערוץ דיסני ג'וניור. משמר האריות, מיד בערוץ דיסני ג'וניור.